כל כך הרבה שנים לא הייתי פה. אני לא ממש מצליח לזכור איפה היה הבית שלי. אולי הילדים האלה יעזרו לי. שלום לכם. אני מחפש את הילדה הזאת. זה צילום נורא ישן. כן, זה צילום מלפני 8 שנים. התינוקת הזאת בטח גדלה כבר. ומאיפה יש לך את הצילום הזה? לקחתי אותו איתי לפני שיצאתי לדרך ארוכה. ומי זאת התינוקת הזאת? שמה של התינוקת הזאת הוא... אושר! דורון? שרון! אושר! שרון! אושר! אבא! אז מה, זהו? מה, זה הסוף? זה הפרק האחרון של הטלנובלה, אושר? סוף טוב, הכל טוב. צביקה, עכשיו אתה תחזור להיות הצביקה שאני הכרתי? אני אוהב אותך. ואני אוהבת אותך. לא, אני אוהב אותך יותר. אני אמור. מוידה. מאלמה. מקורסון. מי אמר קורסון שוקולד ולא קיבל? אל, אני אומר לך, אני מתחיל להישמע, את יודעת מה, אני מקשיב לשיחה, אנחנו ממש נשמעים כמו איזה טלנובלה. טלנובלה של פסטיגל! סיפור יותר מסובך, אשר לרגע לא נח, לא תמצא אצל שייקספיר ולא בתנ"ך. ולמרות שזה נראה פרוע ודמיוני, ולמרות שזה נשמע ממש לא הגיוני, בכל מקום, בכל מצב, בכל זמן וגם כעת, הטלנובלה היא אחותה של האמת, כי הטלנובלה ברגע שהחלה מסתחררת עוד ועוד ועוד כמו קרוסלה, ואפילו הגדול שלגיה וסינדרלה מתגמדות לעומתך. טלנובלה, טלנובלה. אני זוכר חלום ישן, עוד מעט שהייתי כזה קטן, כשכולם שיחקו בארגז החול, אני חלמתי לשנות את הכל. היום אני כבר די גדול, אך לפעמים אני חוזר לארגז החול, מצייר לי עולם בוורוד וכחול, מנסה עוד לשנות את הכל. כבר ניסיתי, קיוויתי, נכשלתי, בכיתי, הבטחתי לעצמי שלא אוותר, הצלחתי, זכיתי, השפעתי, שיניתי, התאמצתי והרווחתי הרבה יותר. לשנות את הכל, לשנות את כולם, לשנות, להשפיע על כל העולם, לנסות להצליח ולא לוותר, לשנות ולתת הרבה יותר.
גבירותיי ורבותיי, שרית חדד. שלום
מחופשים, הם עושים סדר בעולם התחתון, כל מילה שלהם המשפט העליון. סכסוך הבאת וסולחה קיבלת, מילה לא במקום ותגיד שלום. כי סמי וסלומון בעסקי הבנייה, ויש להם קשרים עמוק באדמה. עד שדיסקו מניה מגיע לשכונה, עושה כאן מסיבה, חולים והרחיקים עם התכף, והג'מה מוזמנת מהבתים נשפכת. למה הלכת ממנו? איך עזבת אותנו? אנו שואלים כל פעם מחדש, מה לא עשינו? השקנו וקיווינו, סתם פתאום עזוב. הייתי חלשה, הייתי עצובה, הייתי גלודה, לא יכולתי להתפתח, הייתי מופיעה, הייתי עלובה, היה לי פוטנציאל. בוקר, צהריים, ערב, והיום נגמר. שמש מטפסת ונופלת, ועכשיו מחר תבוא אליי. תבוא אליי. עוד שבת עברה בשקט, גם דפיקה וגם חונקת. עוד שבת יפה של קיץ, שוב עברה לי בלעדייך. איזה עולם משעמם, אני נרדם, יא בן אדם. איזה עולם משעמם, אני נרדם. איזה עולם, איזה עולם. יושבים בבית קפה ומרגישים בתוך בועה, מה לא עשינו, איפה טעינו, מה נשתנה. יושבים בבית קפה, אני מזמין עוגת גבינה, מה לא עשינו, איפה טעינו, הלכה המדינה. ואת בתוך הג'יפ שלך, את שומעת סטריאו ומונו בחוץ, בשחור ולבן. ואת בתוך הג'יפ שלך, את לא פותחת רדיו, את רואה שחבל לך על הזמן. ואת בתוך הטריפ שלך, את קוראת לי רומאו, אצלך זה סגריר ובחוץ יש שרב. ואת בתוך הג'יפ שלך, את לא שומעת רדיו, את לא יודעת כמה רע לי עכשיו. בראבו, הובה! יאצו טיפקס, יאצו, הובה! כפיים! כפיים! ועוד פרטים! לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, את עושה לי טוב בלב. לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, רק אותך אני אוהב. לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, סניוריטה של ממש. לקוקרצ'ה, לקוקרצ'ה, לידך אני נרגש. אני צמא רק לריקוד בו,
נושך כאן עכשיו. אילולא את לא היית פה, אז לא הייתי מרגיש שאני מאוהב. איי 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 אתה נורא מתוק, איי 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 אתה נחמד. מה מתי תלמד לשתוק כשאני נותנת יד. בוא חבק אותי חזק עד שלא לא אוכל לנשום. בוא תלמד את המשחק, למה להפסיד אפילו יום. כן הוא קורא לה, מתחת לחלון הוא מחכה לה, בגיטרה מנגן לו כל היום עד שתסכים אותו לפגוש, מבלבל לה את הראש. כן הוא קורא לי, מתחת לחלון הוא מחכה לי, בגיטרה מנגן לו כל היום עד שיסכים אותו לפגוש, מבלבל לי את הראש. Hey, Joselito, you have to go shopping downtown for your mother. She needs some tortilla and chili pay. ילד פסטיגל נוסק בביתה. פלמנקו! וואי איזה פרח, הוא גם יפה גם פורח. וואי איזה פרח, אפילו יש לו גם ריח. כל ערב, תאמר לי, שרק איתי פה תהיה, ושביחד נחיה. אם ירקוד ביחד סלסה תחבק אותי קרוב. בוא נרקוד איתה את הסלסה, לא צריך יותר לחשוב. אם עוברת סניוריטה אז אתה אותה אוהב. אם עוברת סניוריטה הוא מיד בא מתאהב. אם תשאיר לי עם גיטרה סרנדה עצובה. אם תשאיר לה עם גיטרה היא תמיד תהיה קרובה. את ליבי אני אתן לו, רק אותו אני רוצה. את ליבי את תיתן לו, היא תהיה אז מרוצה. גבירותיי ורבותיי, פסטיגל 2001 שמח להודות לכם! ולהודות דורון מזר, קובי בכר, עדי עזרוני, קטרו, אילנה אביטל, ליאת החירום, שרון דורני, להקת טיפקס, צביקה הדר, גלית גיאת, לכל רקדני הפסטיגל, רקדני הסטודיו של ניצה וחן נדיר על הכוריאוגרפיה, לילדי הפסטיגל תות וגור, שחרן ספיר רעות אור אליעד נתנאל וג'ולי הילדים המקסימים. ולצוות הטכני המדהים. להתראות אז אנחנו כאן מולכם, רק רוצים לשיר איתכם את הקצב לעלות וגם ביחד לגלות שרק עם הקהל נרים את המורל, ממש כמו קרנבל נרים את המורל. למעלה, למטה, ימינה ושמאלה, כפיים קדימה, ביחד עם אמא. ורק עם הקהל נרים את המורל, ממש כמו קרנבל נרים את המורל, נרים את המורל, רק כאן בפסטיגל. צ'ה צ'ה צ'ה. כשאני אוהבת אז אני נושבת לאן שהרוח תיקח. כשאני אוהבת אז אני עוקבת כדי שאותי לא ישכח.